עד כאן בקורס ראינו איך אנחנו יכולים להתקין וורדפרס, להזין לתוכו את התוכן, להעלות תמונות, קטעי וידאו, לבחור עיצוב, להתקין אותו, להוסיף תוספות ועוד כל מה שאפשר לעשות בתוך הוורדפרס. בשיעורים הקרובים, בשני השיעורים הקרובים, אני רוצה להראות לכם איך בכמה דקות אני משדרג את האתר ונותן לו מראה פיין לגמרי, מתפקד מאוד יפה ואפילו מלהיב. שימו לב, בואו נסתכל רגע על האתר שלנו כפי שהוא נראה כיום. אני עולה למעלה, עובר ללשונית האתר, לוחץ עליה, לוחץ עליה, וכך נראה האתר שלנו היום, אני יכול טיפה לגלול למטה, יש לנו כותרת מאוד יפה, תפריט, ואנחנו רואים את תצוגת הפוסטים. לצורך העבודה האזנתי עוד כמה, אני חוזר רגע ללוח הבקרה, לוחץ פה למעלה. לצורך העבודה האזנתי עוד קצת תוכן בפוסטים, הנה לחצתי על הפוסטים. האזנתי לעמודים, אני לוחץ גם על העמודים רגע להראות לכם עוד קצת תוכן. ובחרתי ערכת עיצוב חדשה. גלשתי באינטרנט באתרים שמוכרים. ערכות עיצוב, חיפשתי כאלו בתשלום, כאלו שיהיו משוכללות, יש להם גם בארץ, גם בחו"ל, אני דווקא בחרתי אחת מחו"ל, למרות שלקנות מהארץ אחת יכול להיות קצת יותר נחמד, מאחר והיא כבר מתורגמת לעברית, ולא צריך לעבוד על התרגום. בינתיים קניתי תבנית, היא עלתה לי רק 39 דולר, והתקנתי אותה כאן בתוך האתר. אני רוצה להראות לכם איך כל התוכן שכבר עשיתי נשמר, ונדבק לתוך התבנית החדשה. בואו נעבור לעיצוב, ערכות עיצוב, אני לוחץ על זה. זו התבנית הקיימת, והתבנית החדשה נקראת מודסט. היא כאן למטה, אני לוחץ על כפתור ההפעלה. כרגע היא הופעלה. בואו נחזור רגע לאתר, נרענן אותו ונראה מה קרה. אני עולה למעלה ללשונית האתר, לוחץ עליו, הולך אל כפתור הרענון, לוחץ. כל האתר השתנה. שימו לב, האתר קיבל מראה חדש לגמרי. נוסף לו כאן באמצע סליידר מאוד יפה. סליידר הכוונה לתמונות המתחלפות באנימציה, שפועל אוטומטית ומראה לנו את הפוסטים האחרונים. אם נגלול טיפה למטה יש עוד הפתעות. שימו לב, אני יורד קצת למטה. ואני מגלה כאן טופס ליצירת קשר, אני מגלה כאן במרכז את הפנס לטיולים שאני רוצה למכור לכם, וכמובן את הגלריה שעבדנו עליה בקורס, עובדת ומתחלפת ומאוד מאוד נעימה. כל זה קרה בלחיצה אחת. כל מה שהיה צריך זה לבחור את הערכת עיצוב ולהפעיל אותה. בשיעור הבא אני אראה לכם קצת את ההגדרות של ערכת העיצוב הזו. איזה יופי זה נראה וכמה זה פשוט, וקצת על התוספים ששמתי כאן כמו פייפל וכמו הטופס. אז נתראה בשיעור הבא.